בעזרת השם נעשה ונצליח, היום אנחנו בסייעתא דשמיא, לבוא וללמוד איזו הלכה אחת בהלכות שבת, סימן רש צדיק סעיף ב', שולחן ערוך אור החיים, שיש בה המון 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 מוסר והבנה קצת על חיים של תורה. כותב מרן השולחן ערוך, אחר סעודת שבת קובעים מדרש, דרשות, שיעורים, בית מדרש, לקרות בנביאים ולדרוש בדברי אגדה, ואסור לקבוע סעודה באותו זמן. מה זאת אומרת? למה קובעים מדרש? הטור מביא שכתוב במדרש, אמרה התורה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כשיכנסו ישראל לארץ, זה רץ לקרמו, זה רץ לשדהו, אני, מה תהיה עליי? מה יהיה איתי? זה עושה, היום זה כנראה קצת יותר מודרני, זה רץ למניות, זה רץ להשקעות, זה רץ למקומות, זה רץ לנדלן, מה תהיה עליי? אמר לה, יש לי זוג שאני מזווג לך, בשבת שמו, שבהם הם בטלים ממלאכתם ויכולים לעסוק בך. זאת אומרת, אנחנו הזוג של שעם ישראל יעסקו בתורה, בשבת זה היום, כמו שחזל אומרים, לא ניתנו שבתות וימים טובים אלא שעסקו בהם בתורה. אז צריך לבוא ולקבוע מדרש, נביאים, אגדה, שיעורים, ואסור לבוא ולקבוע סעודה באותו זמן. כמובן, מה שבאו באים ואומרים, נביאים ואגדה וכו', המשנה ברורה מביא שהעיקר אז ללמד את הרבים את חוקי האלוקים ואת תורותיו, להורות הלכות שבת, האסור והמותר, ולהמשיך את לב השומעים באגדה מדריכים את האדם ליראת שמיים. כמו שמובא בילקוט שמעוני ברש פרשת ויקל, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עשה לך קהילות גדולות ודרוש לפניהם ברבים הלכות שבת. להורות ישראל איסור ויותר ולא כמו שנוהגים עכשיו. זאת אומרת, לא מספיק רק סיפורים, עניינים, צריך לבוא וללמד אותם הלכות, הנהגות, דברים של יראת שמיים, שיבואו וילמדו את האדם שהוא יצא מהשיעור קצת שונה מאיך שהוא נכנס אליו. ואסור לקבוע סעודה באותו זמן. מה זאת אומרת? הגמרא אומרת שבשלושה דברים יורדים הבעלי בתים מנכסיהם, ואחד מהם שקובעים סעודת שבת בזמן הזה של בית המדרש. למה? כיוון שאם אתה, בזמן הזה שאתה לומד, אתה קובע סעודה, זאת אומרת, יוצא לך שכל החיים שלך, סוף סוף הגיע שבת. סוף סוף הגיע המנוחה, סוף סוף הגיע החיים הטובים שאתה יכול להכניס רוחניות. מה אתה מכניס? כמה נקניקיות, כמה חמין, כמה צ'ונט, כמה לחמניות, כמה חסות. ואסור לקבוע סעודה בזמן הזה. זה בעיה. עכשיו, שאלת, אבל כתוב שהוא כבר עשה סעודה. אז מה זה אסור לקבוע סעודה? קודם כל, יש אנשים שאין עליהם קושייה. הייתי פעם באיזה מקום, אמרו לי, יש לנו מנהג פה בבית. מה המנהג פה בבית? איך שמסתיים את הסעודה, לערוך מחדש לסעודה הבאה. מתי הסעודה הבאה? אמרו לי, איך שמסיימים? סיימו, מנקים את השולחן, אוספים. אמרתי, אבל אין מצווה לאכול, זה לא תשיעי של ערב יום כיפור. כל האוכל בתשיעי, כאילו צם תשיעי ועשירי. לא צריך, מה? לא, לא, אנחנו כל השנה תשיעי. כל השנה. אולי תעשו כל השנה יום כיפור? לא. לא. אז המשנה ברורה שם אומר, שכל שכן שהוא צריך להיזהר שלא יגרום על ידי הסעודה שהוא עושה ביטול תורה של רבים. למה? כי מצוי באבונותינו הרבים לכמה אנשים שמזרזים את העולם בשבת בקיץ, שאף שעוד היום גדול להתפלל מנחה ולקיים הסעודה שלישית. אומרים, תעשה כמה שיותר מהר, תפלל מנחה מוקדם, תעשה סעודה שלישית, וגורמים שכל אנשי בית המדרש יפסיקו מלימודם. כבר אמרו חז"ל במסכת שבת דף קוף י"ח, אמר רבי יוסי, יהיה חלקי ממושבי בית המדרש ולא מעמידי בית המדרש. מה זאת אומרת? לפעמים חייבים לבוא ולהעמיד את הבית מדרש. מה זאת אומרת? להקים, להגיד להם, נגמר הסדר, צריך לצאת, צריך לנקות, לכו לאכול. אמר רבי יוסי, יהיה חלקי, אני רוצה שיהיה חלקי מאלו שמכניסים את האנשים ללמוד, לא מאלו שמעמידים. אפילו שצריך להעמיד אותם, צריך לנקות, צריך לבוא, אבל לא רוצה להגיד להם, או לכו לאכול, לכו לשתות, עזוב.
אז זאת אומרת, הרעיון הוא לבוא ולמלות את היום שבת בתורה, אכלת, שתית, יאללה, מה עכשיו? פטפוטים, פיצוחים, ג'עלה, בלי לדברי תורה, בשום פנים ואופן. הלאה, אומר הרמה, והוא מביא זה הדין משם הבית יוסף, בסימן רש פי חד בשם הירושלמי, שפועלים בני ביתם, שאינם עוסקים בתורה כל ימי השבוע. כל השבוע הוא עובד 10 שעות, 12 שעות, 15 שעות, וכל המוסיף אינו משובח. למה? כי זה כללה. והגיע כפיך, תאכל לחם. זה כללה. אז הוא מרבה בכללה, מה נעשה לו? כן, צריך פרנסה, 15 שעות, 20 שעות, מסכן. אז כל החיים שלו הוא עובד, מגיע שבת. אתה לא לומד תורה כל השבוע. אתה במונית, אתה בעסקים, אתה במניות, אתה בנדלן, אתה לא משנה במה. יגיע השבת, יעסקו יותר בתורה בשבת, מתלמידי חכמים העוסקים בתורה כל ימי השבוע. תלמידי חכמים עוסקים בתורה כל השבוע, ימשיכו יותר בעונג אכילה ושתייה קצת. ואילו הפועלים שלא עוסקים בתורה כל ימי השבוע, יעסקו יותר בתורה בשבת. ממשיך ואומר הרמה, שלמה הטעם שתלמידי חכמים ימשיכו יותר בעונג אכילה ושתייה קצת? אתה אומר, אתם תחם, תשב, תאכל קצת, תתחזק, בשר, תתענג, ברבורים, מוסלה ודגים, שהרי הם מתענגים בלימודם כל ימי השבוע. אז כיוון שהם מתענגים כל ימי השבוע, הם יבואו ויתענגו קצת באכילה ושתייה בשבת. יש לדקדק קצת בשינוי הלשון. אם אני אשאל את האנשים שלא כל כך מחוברים לתורה ומצוות, מי אתה חושב יותר מתענג בחיים? אדם שאברך, תלמיד חכם, שכל היום לומד תורה, או פועל שיש לו, עושה משכורת, עושה כסף, עושה הכל. יגידו לי, ברור שהפועל שעושה כסף, הוא עובד, יש לו כסף, נהנה, מסעדות, פינוקים, טיולים, קייקים, ג'יפים, מה שהוא רוצה, יש לו כסף. אתה מתרחם, מה הנאה שלו הגדולה? מקסימום הולך, קונה פיתה פלאפל, גם זה רק חצי מנה. זה מספיק לו. צדיק אוכל לסובה נפשו ובטן רשעים תחסר. מה זה בטן רשעים תחסר? יש בן אדם, אוכל, אתה אומר לו, מספיק כבר, מספיק. כמה אתה אוכל? הוא יכול לאכול עוד ועוד ועוד. אוכל את הצלחת, אוכל את השולחן, תכף הוא אוכל גם את הבני אדם שלידו. תמיד הוא מרגיש שהוא חסר. תאכל קצת, לקחת חתיכה קטנה. צדיק אוכל לסוף הנפשו, הוא לא אוכל בשביל התאוות. רגע, לא טעמתי מהאוזן של הכבש. רגע, לא טעמתי מהפרסה של הכבש. מסכן הכבש, הוא אוכל את כל הכבש חוץ מהחבל שקשור בו הכבש. למה? כי בעצם זה בטן רשעים תחסר. או הביאו עוד מנה לשולחן, או הביאו עוד משהו, או אני חייב לטעום מזה. והוא לא מתכוון לקיים את דברי הירושלמי בסוף מסכת קידושין, שעתיד אדם ליתן את הדין על כל מה שראתה אינו ולא אכל. מה הראיה שהוא לא מתכוון בשביל זה? כי הוא בלי עין הרע, הוא גומר את כל המנה. הוא אוכל את המנות של כולם. אז אם זה רק כדי לקיים דברי הירושלמי, מספיק חתיכה קטנה. אבל הוא לא חתיכה קטנה, הוא לוקח את כל המנה וגם מזמין מנה נוספת. אבל למה לא זיקית את כולם שכל אחד יקבל חתיכה שיקיימו את דברי הירושלמי? כי אכפת לו מהירושלמי שלו, מהמעורב ירושלמי, זה מה שאכפת לו. לא אכפת לו באמת לקיים את דברי הירושלמי, התלמוד ירושלמי. אז פועלים בבני ביתם, הם נראים כאילו הם יותר מתענגים, אבל אם נשים לב, בדיוק כתוב פה הפוך. תלמידי חכמים ימשיכו יותר בעונג אכילה ושתייה קצת. התלמיד חכם, אפילו שהוא בשבת אוכל ושותה, זה עונג בשבילו. וגם כל ימי השבוע הרי הם מתענגים בלימודם. אצל הפועלים? הם לא עוסקים בתורה כל ימי השבוע. הוא לא כותב שהם מתענגים באכילה ושתייה כל ימי השבוע. וגם בשבת הם גם לא מתענגים בלימודם. למה? כי אם אתה נזכר בתורה משבת לשבת, אז איך אתה תבוא ותתענג בלימוד? איך תרגיש את מתיקות התורה? זאת אומרת, פועלים ובני ביתם שהם אמורים ליהנות מענייני העולם הזה, אין להם עונג של אכילה ושתייה כל השבוע, כי הם עובדים, כי הם עמלים, כי הם יגעים, כי הם תרוכים. פה הוא צריך לשלם את המשכנתה, פה הוא צריך לשלם את מה שקנתה, פה הוא צריך לבוא וללכת, פה הוא צריך לשלם חובות.
פה טיפולי שיניים, פה צריך דוד שמש, פה זה נהרס לו, פה זה נשבר לו, פה הלך הפלאגים במכונית, פה צריך להחליף מכונית, פה צריך להחליף אישה, כי האישה הקודמת הייתה יותר זולה, אז נחזור אליה. כל אחד עם השיגונות, יש כאלה אנשים, אמר לי, אחד שלח לי הודעה, קמצן, אומר לי, אני חושב להתגרש מאשתי. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, עוד מעט יום הולדת שלה, וכל יום הולדת היא מכניסה אותי לחובות, בגלל מתנות. אולי אני אגרש אותה, אחר כך נחזיר אותה, אחרי היום הולדת, שזה יעבור הזמן. אמרתי, הלו, אחר כך תצטרך לתת לה מתנה לחתונה, זה יותר יקר. אז עדיף ככה, תצא בזול ביום הולדת. אז הוא עובד ועובד ועובד, ועזבו לאחרים חלם, אין לו כלום. מגיע סוף החודש, מסכן, מינוס 50,000 שקל, אבל אני עובד 20 שעות ביממה, מסכן. אין, לא נהנה ולא כלום, ואז אתה שומע את הבעל, הוא צועק על אשתו. אני פלאפל לא קונה לעצמי, תראי, אני הולך עם מכנסיים כבר שבועיים אותו מכנסיים. בסדר, בעיה שלך, מה לעשות? זה מה שמגיע לך בעולם הזה. מכנסיים שתלך איתם שבועיים, תלך עם כפכפים, לא תקנה פלאפל. תעבוד כמו חמור, אין מה לעשות. תעבוד כמו חמור, תישן כמו סוס, ותאכל כמו נמלה. אין מה לעשות. זה אתה בחרת את החיים שלך. יש לך חיים אחרים, כמו תלמיד חכם, שממעט באכילה ושתייה כדי להתענג בתורה, אז הוא מתענג בלימוד, ובשבת הוא מוסיף וממשיך יותר בעונג אכילה ושתייה קצת. גם בשבת, שהוא אוכל לשם שמיים, זה עונג באכילה. למה? מצווה מכל מין ומין לאכול. הוא פותח בשבת בלי עין הרע. חי סלטים. 18 סלטים. יש כאלה מסכנים, יש להם רק סלט חי. סלט אחד. אבל הוא עושה 18 סלטים, חי סלטים, ואוכל מזה, ותואם מזה, ונטעם מזה, מה קרה? הוא יודע, כל ביס שאני אוכל זה מצווה, זה לכבוד שבת. הוא לא אוכל בשביל הבטן שלו, הוא לא אוכל, אז הוא מתענג בכל אוכל ואוכל. אוכלים מהדגים, אוכלים מהבשר, אוכלים מהזה, ומה אחר כך? אפילו שהוא רוצה ללכת וללמוד, אומרים לו, תתענג קצת, קצת, באכילה ושתייה. זה העונג הרוחני. אבל פועל, אתה מספיק, כבר אכלת כל השבוע. הגעת לגלגל שווארמה, מסכן, הבן אדם מכיר אותך, הוא נותן לך את כל הגלגל, קח את זה הביתה. למה? כי אתה כל רגע מבקש עוד מנה, עוד מנה, עוד מנה. אומר לך, בשביל מה אני צריך להתעייף לחתוך? קח את הכל הביתה, תסתדר לבד, גמרת אותי, עייפת אותי. אז מה אתה עכשיו? מגיע שבת, אומר, למדתי שצריך לאכול לכבוד שבת. תסתכל איך אתה נראה. אתה רוצה עוד לאכול לכבוד שבת? כל השבוע אכלת. שבת קצת, תבוא, תלמד בתורה, תעסוק בתורה. ובאמת יש כאלה, הוא בא לשיעור, אבל מביא איתו שקיות. מה קרה? אומר את זה כדי שאני לא ירעב. יש לו בשקית כמות, לא לסעודה שלישית, לשלוש סעודות ביחד. והוא אוכל שם, והוא נוטל ידיים בתחילת השיעור, ובלי עין הרע הוא מחרסם, תופס את הבגט, והבגט פשוט נוסע לכיוון הפה שלו, גמר את הבגט, עכשיו צריך לעבור לקצת פת הבאה בכסנים. יש בשולחן ערוך, באורח חיים, בסימן קופסה מחט, מחלוקת ראשונים, מה זה פת הבאה בכסנים? האם זה מחוסה, פת שמחוסה, או פת שהיא מתוקה, או פת שהיא נכססת, כמו בורקס. הוא מחמיר, עושה את כל השיטות. מביא בורקסים, מביא נכסס, מביא מתוק, אוכל, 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 אוכל. סוף השיעור, כולו הפך לבן טהור, כולו פירורים, כל הדברים. אתה אומר לו, איפה היית? היית בשיעור, היית במלחמה. אז באמת, הזוהר הקדוש בפרשת עקב, בדף רשעין ב' אומר, שעת אכילה, שעת מלחמה. אז הוא נלחם, הוא מבורקסים בשיעור, ממלא לו שם ביצים קשות וחמוצים ואחר כך שתייה. באת לשיעור תורה או באת לסעודה? לא, זה רק כדי שאני לא יהיה רעב. זה רעב? אתה צריך לעשות ברכת המזון עם שבע ברכות, עם ברכת שהחיינו, עם ברכת מחיי המתים, המחזיר נשמות לבגרים מתים. כמה? אבל מה לעשות? זה אנשים שביטנם אלוהיהם. ככה יש משפט בספרי המוסר. שימי הבטן שלהם אלוהיהם. אז פה ההלכה באה למתן. תדע לך. לעשות רצונך אלוהי, חפצתי בתורתך בתוך מאי. אם כל השבוע תורתך בתוך מאי, בשבת קצת תעשה יותר בעונג אכילה ושתייה. אבל אם כל השבוע אתה עוסק באכילה ושתייה, בשבת תבוא ותעסוק בתורה. עכשיו אגיד לך בן אדם, אבל אני לא נהנה מהתורה, תן לי ליהנות בשבת. כן, אתה יודע למה אתה לא נהנה בתורה? אם תעזבני יום יומיים מעזבקה, עזבת את התורה שישה ימים, מה אתה רוצה בשבת להרגיש את מפיקות התורה? זה הנקודה שאנחנו צריכים לדעת. כמה שאדם יותר לומד, כמה שאדם יותר עמל, כמה שאדם יותר משתדל בדבר הזה, יזכה באמת למתיקות התורה. ובאמת אנחנו נסיים ברעיון אחד. מדי פעם יש אנשים שהם כל מיני שפים שמפרסמים את המתכון שלהם של איזה מאכל שהם מיוחדים בו. יש איזה שף,
הוא מפרסם תמונה של המטבוחה או המרדומה שהוא עושה. סיר של עגבניות, מקלף את העגבניות ומרתיח, מסכן. לעשות את הסיר הזה צריך יום ולילה עד חצות, כמו הזמן של קורבנות. יש קורבן שצריך לאכול יום ולילה עד חצות, זה הזמן של הקורבן, עד שהוא מקלף את העגבניות ומשרה אותם, וצריך לפני כן לחכות שהעגבניות יתקררו, ואחרי שהוא מקלף אותם מוציא מוציא את הנשמה. בסדר. ואחרי זה, 5 שעות על הגז צריך להיות המטבוחה. אם זה 4.5 שעות, זה לא יצא טעים. 5 שעות, אתה אומר, ברוך שמסר עולמו לשומרים, אתה יודע מה אתה יכול לעשות ב5 שעות? קח מסכת, תסיים מסכת בזמן הזה. לא, אי אפשר לסיים מסכת. למה? כי צריך להרבב את המטבוחה. אז בן אדם עומד מול עגבניות ומשרת אותם יותר משהוא משרת את אשתו, יותר משהוא משרת את עצמו. 5 שעות ככה ומערבב, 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 ומערבב. בסדר, אז ה5 שעות הללו, כמה השתגעת בשביל סחר, אפילו לא בשביל ארוחה שלמה, זה מטבוחה. זה מרדומה, זה לא משהו שהוא... אז יש כאלה שעושים את האינסטנט מהר, 30 דקות, כן, אבל זה לא. וגם זה יש כללים, אסור לך להכניס כפית ממתכת, כי הכפית של המתכת תהרוס את הטעם של העגבניות, הם ייפגעו, הם לא ירצו להיפתח הטעם שלהם. כל מיני אנשים מפרסמים לך שולחן ארוך של אוכל. בסדר, אם הם גויים, שיהיו בריאים, שישימו תרבות, אבל אתה יהודי. אתה יהודי, למה אתה מבזבז את הזמן? בסדר, בזבזת את הזמן. אבל זה רק על המטבוחה. אחר כך אתה רוצה לעשות בשר. מה הבעיה לקחת חתיכת בשר, לשים על האש, 2 דקות מכל צד, לאכול, שהכל נהיה בדברו, או לעשות איזה סיר של חמין, מהר ב5 דקות, לא. הוא שם בשר 3 ימים בבור, כדי שהבשר הזה יקבל אישון לאט לאט, וכל חלק יתבשל, ואז צריך לבוא ולחפור ולהוציא מתוך הבור, מתוך האדמה, את הכבש, את החצי כבש, כל מה שהוא שם שם, 3 ימים. עכשיו, ב3 ימים הללו, אין לו יישוב הדעת. הוא יכול להתפלל, אבל הראש שלו, וואה, מה הולך להיות 3 ימים? רגע, אני צריך ללכת לבדוק מה קורה. אז הוא בא ובודק, ולהוסיף גחלים, לא להוסיף גחלים. ובאמת, זה לא 3 ימים. למה? כי הוא קנה נתח מיושן 0.5 שנה. מיישנים את זה בכל מיני מקומות, 0.5 שנה. מסכן, הכבש כבר היה יכול לחזור בגלגול, לחזור בתשובה, לשחוט את עצמו, ולחיות עוד פעם. 0.5 שנה מסכן שמו אותו בקצבייה. למה? חתכת, שחוט, תקנה. לא, הוא קונה $150 ל-100 גרם. מה זה כל השיגעון הזה? מה זה כל התרבות האכילה הזאת? בשביל מה? מה אתה? יותר מחיות השדה. אריה, מה הוא עושה? לא מיישן, 0.5 שנה. בא, אוכל, נגיסות, שבע, ממשיכה על את החיים. תרבות אכילה. וזה מסכן, בתנם אלוהיהם. זה הדבר הזה שבעצם... הדבר הזה הוא נכנס כל כך הרבה לעניין, ובאמת זה הקדוש ברוך הוא יבוא בטענה, הקדוש ברוך הוא יגיד לך, למה על דף גמרא לא יכלת לשבת 5 דקות? אתה אמרת זהו, עזוב, אין לי כוח. אבל מטבוחה 5 שעות, אתה מערבב ואתה לא מתעייף. לכבש 3 ימים ו3 לילות, אתה בקושי יושן בלילה. למה? וואו, מה שלום הכבש שלי? מה שלום הכבש הבייבי שלי, הכבש ששמתי אותו בתוך התנור, שמתי אותו בתוך הבור. מה? אתה משוגע? למה אף פעם לא הפריע לך שאתה בטלן, שאתה בארץ, שאתה לא יודע תורה, לא הלכת לישון בגלל שיש לך איזה קושייה? הקושייה היחידה הייתה לו, מתי אני כבר יגיע לכבש הזה? מתי? זה הקושייה היחידה. אין לו שאלה בתורה, אין לו שאלה בהלכות, אין לו שאלה באגדות. לא צריך. בסוף, אחרי שהוא גומר לאכול את כל הכבש, תשאל אותו, תגיד לי, בירכת על זה שהכל? הוא אגיד לך, לא זוכר. למה לא זוכר? כי 3 ימים הוא לא מחכה לברך שהכל. 3 ימים הוא מחכה לכבש. ברגע שזה הגיע אליו, נגמר. אז אין בעיה, אני אומר, תאכל, תשתה, תהנה, תתענג באכילה ושתייה קצת כשזה לכבוד שבת, אבל לא להפוך את זה לתרבות. אדם שיודע איך להתענג באכילה ושתייה קצת לכבוד שבת, ואז במילא זה גם נותן לו התענגות בלימוד כל ימי השבוע. אבל אדם שמתענג באכילה ושתייה הרבה כל ימי השבוע, ובשבת הוא מנסה להתענג בלימודו קצת, זה לא עובד. זה לא עובד. זה אותו דבר גם, אדם שאוכל בשבת הרבה, אוטומטית נהיה עייף. זאת אומרת לו, אחרי סעודת שחרית, הוא אכל את החמין, לך תלמד. אומרים שכל אדם שאוכל חמין, חייב מיטה, מיטה בטט, חייב לישון במיטה. אבל באמת, מה זה מתמיד אמיתי? הוא אחרי שהאדם יושב ולומד, אחרי שהאדם גמר לאכול סעודת שחרית, שב תלמד משהו שצריך, לא איזה סיפורים.
משהו שצריך לתפוס את הראש, איזה גמרה. תעשה את השבע דפים היומיים שלך, שאתה צריך לבוא ולעשות. כן, אבל אני נרדם. למה? כי אכלת את כל החמין. מי ביקש ממך לאכול את כל החמין? מה, היית צריך לתקן את השועית, את ניצוצות הקדושה שבשועית? אכלת, כף אחת עשרה זהב, מספיק, שתי ביסים, כזית, קבצה לחם, קצת יותר מקבצה, שיהיה לך קביעות סעודה, שתית טיפה יין, חזק וברוך, כוס קפה שחור, תתחיל ללמוד. אתה רוצה לנוח קצת? אין בעיה, תנוח קצת, אתה מתחכם, תנוח קצת, קח ספר למיטה, תנוח, לא חייב לישון, לחרוב. אין מצווה לעשות לישון ללא הפסקה בשבת. שינה בשבת, תענוג, תישן קצת. אבל איך אתה ממלא בתורה? איך אתה ממלא בתורה? זה מה שבא ללמד אותנו את הדבר הזה, שהחיים שלנו צריכים תמיד להתנהל מסביב לתורה. מסביב לתורה. כמה שעות אתה לומד תורה ביום? כמה שעות אתה מקדיש לחיים הרוחניים שלך? כמה שעות אתה מקדיש בשביל חיי העולם הבא? אדם בשביל חיי העולם הזה, הוא עובד 15 שעות, 20 שעות ביממה, בשביל לשלם את המשכנתה, בשביל לשלם את החובות, בשביל לשלם את העניינים, שיהיה לילדים שלו חיים טובים, כן. אבל כמה מתוך ה-20 שעות הללו אתה עושה למען חיים רוחניים? כמה אתה עושה בשביל העתיד? אתה קנית לך בית, שתי קומות, דופלקס, כיוונים, ובשביל זה אתה רוב היום מחוץ לבית. לא היה עדיף שתקנה משהו ב-50% שתוכל יותר לנוח? אבל זה האנשים של העולם. יש לו מנה רוצה 200, יש לו 200 רוצה 400, עד שמסכן אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. שהוא יושב בקבר, הוא אומר, חבל, הייתי יכול לקנות גם את הבניין ממול. שוגע, אתה עוד רגע נכנס לשערי גיהנום, זה מה שיש לך לספר. אבל זה אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אבל מנגד, אדם שהוא בתורה, כמה הוא מבין את החיים, כמה הוא שמח, התקדם, הוציא עוד ספר, חיבר עוד חיבור, מיישם מדבר לאגם מים, מוציא את אור הלבנה, מוציא עוד חיבורים, עוד תורה, עוד גמילות חסדים, עוד מצוות, חכם לב ייקח מצוות. איזה שמחה! אני בטוח שבאמת עשיר שקונה בניין אין לו שמחה כמו אברך או רב שזכה להוציא ספר. כי הוא מסכן עם הבניין, מרבה נכסים, מרבה דאגה. אני אמצא סוחרים, לא אמצא סוחרים. יקנו ממני, לא יקנו ממני. שיפוץ ילך, לא ילך. כל העוסק בבניין מתמסכן. כל מיני דברים, עזוב אותי, כן לקחת, לא לקחת. אתה יודע מה, אולי אני אמכור, אני אחזור בי, לא אחזור בי. יאשרו לי את המשכנתא, לא יאשרו לי. אתה יודע מה, עשיתי עסקה טובה, לא עשיתי, כמה בלבולי מוח. אבל אדם שמוציא חיבור, מוציא ספר. והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה היה שבעתיים כאור שבעת הימים. מעכשיו רק המניות שלו עולות. מעכשיו רק עולות, עולות. כל בן אדם שפותח, כל בן אדם שקורא, כל בן אדם שלומד, כל בן אדם אפילו שמציץ. מה זה מציץ? תסתכל ככה. או, ספר יפה. ספר דברים, ספר דברים שונה מכל הספרים האחרים. חזק וברוך, כי מצוות תלמוד תורה בארבע מילים. אז המניות רק עולות, המניות רק עולות ועולות ועולות. וזה הנקודה של כל אחד ואחד שצריכים לדעת איך להכניס חיי תורה, איך לקיים את התורה מעונג. גם חיי העולם הזה, גם חיי העולם הבא, על פי דרך התורה, היושר, הצדקות, הקדושה. ובעזרת השם נזכה כולנו ללכת בדרך הנפלאה הזאת. אמן, כן, יהי רצון. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, ישכילו ויצליחו. יזכרו לעשות כאלה וכאלה, הרדיו תורה לאדירה, אמן ואמן.
רבי אפרים כחלון, אשר יגורו בעזרת השם. שחרפו את ידו, שאלו מה למען, נגן לברכה והצעה. קדוש ברוך הוא ימלא בשאלות ליבם, לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, תזכירו ויצליחו. תזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה להדרה, עמד בעמד.